שלום, צהריים טובים. קוראים לי אורי שני, אני במאי תיאטרון. ומה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נעשה ביחד הצגת פורום בשם קוד פתוח. זה ההצגה שלנו. תיאטרון פורום הוא, אני אעשה הקדמה קצרה. והיא תהיה קצת יותר ארוכה מאשר רק בשביל לבקש לסגור טלפונים שאת זה אומנם אני אבקש, אבל אני לא מבקש מכם לא להפריע למהלך התקין של ההצגה, כי אני בהחלט רוצה שתפריעו למהלך התקין של ההצגה, תבינו בהמשך. ההקדמה היא קצת יותר ארוכה כי אתם צריכים להבין מה התפקיד שלכם בתוך העסק. תיאטרון המדוכאים של ארוס אבואר, שהלך לעולמו לא מזמן, קצת מוקדם מדי, הבמאי הברזילאי, זה תיאטרון שמצד אחד יש לו את הפן הפוליטי, חברתי-פוליטי של תיאטרון של מדוכאים, בשביל השחרור של המדוכאים, מצד שני יש בו גם את השחרור מהבחינה הזאת של השחרור של הקהל מה... הסיטואציה הזאת שאתם כרגע נמצאים בה, שאתם יושבים ואתם לא יודעים מה אמרו, לשבור את הקיר הזה בין הבמה לקהל. אחד האמצעים של תיאטרון המדוכאים זה תיאטרון פורום, בעיניי האמצעי המוצלח ביותר, וגם אם אנחנו נמדוד במספרים אובייקטיבית, היום עושים תיאטרון פורום בכל מקום בעולם, מטוקיו עד ריו דה ג'נרו, מסן פרנסיסקו עד... איפה שתרצו, יש קבוצות שעושות תיאטרון פורום בישראל. זה לא הכי הכי מפותח. יש בערך 5 אנשים שעושים את זה יחד איתי. עשינו בקיץ שעבר, עשינו מפגש את כל האנשים שעושים תיאטרון פורום בישראל, בבית העם, ברוטשילד. היינו קבוצה מאוד קטנה של אנשים, כולל האנשים שהתעניינו בתחום. אבל לא נורא, זה יגדל וזה יצמח, וזאת שיטה בהחלט מאוד מאוד מוצלחת. הפיתוח, דרך אגב, אני אומר את זה במסגרת הזאת, כי זה נשמע, זה נראה לי מעניין בשבילכם לשמוע את זה, הפיתוח של השיטה הזו של תיאטרון פורום היא תיאטרון מחוקק. שמשתמש בכלים של תיאטרון פורום בשביל ממש ממש לקדם חקיקה. ארוס אבואר השתמש בכלי הזה כשהוא חזר לריו דה ג'נרו אחרי גלות ארוכה מאוד, והיה חבר מועצת העיר בריו דה ג'נרו ומייסד התיאטרון שלו, והוא פשוט קידם חוקים שהוא יזם באמצעות התיאטרון שלו. זה דבר שעובד, שאפשר לעשות אותו, ואחרי ההצגה אפשר אולי על קצה המזלג קצת לדון בנושא הזה. אני בישראל עוד לא הצלחתי לגייס חברי כנסת שהתעניינו ביוזמה הזאת, למרות שניסיתי את זה. מה שאני עשיתי, אני עשיתי לדוגמה הצגה בסגנון הזה של הפורום על חוק ועדות קבלה, לפני שהוא חוקה. שהוא עוד היה בשלב של הצעה. כמובן שעשינו את ההצגה לא בשביל לקדם את החוק, אלא בשביל לעצור אותו. לא כל כך הצלחנו, צערי. אבל זה בהחלט כלי שאפשר להשתמש בו. לגבי הטכניקה. הטכניקה היא כזאת. בחרתי שני אנשים, לא אני בחר. נבחרו שני אנשים שישתפו איתי פעולה, גילי ואביב, ואנחנו שלושתנו, אנחנו נציג לכם משהו, 3.5 סצנות קצרות, בסביבות 10 דקות, לא הרבה יותר מזה, ואז אני אעצור את ההצגה ואני אעביר את הכדור אליכם. ואתם צריכים להמשיך את ההצגה. אנחנו מציגים לכם בעיה שנוגעת לכם, ב-
בלית ברירה, לא תוכלו להתחמק מהבעייתיות של, של מה שאנחנו מציגים לכם. ואתם תצטרכו לחשוב מה אנחנו עושים עם הדבר הזה, איך אנחנו ממשיכים את זה הלאה. כל מי שיש לו מה להגיד מרים את היד, ואנחנו מנהלים דיאלוג איך אנחנו ממשיכים את ההצגה. כבר מראש אני אגיד לכם, זה לא דיון, זה הצגה. כלומר, באיזשהו שלב אני אחתוך ואני אגיד, אוקיי, ומה אנחנו עושים? אתם יכולים להציע הצעה, ואני אבקש מכם, כבר עכשיו אני אגיד לכם, אני אבקש מכם בעצמכם לבוא ולבצע את זה. אתם לא חייבים, אף אחד לא חייב לעשות שום דבר. רק מה שבא לכם, אוקיי? זאת המתכונת. קוד פתוח, מה התאריך היום? תיקון. 26 באפריל, הצגה ראשונה, הצגת בחורה עולמית לקוד פתוח. תיקון בענייני גוגל. אוקיי? בבקשה. אני משחק כדמות שקוראים לה רפי אשכנזי, אנחנו צריכים לשנות את השמות, אני עוד לא הכי המצאנו את זה עכשיו. לי קוראים רפי אשכנזי, לך קוראים מירי סער, ולך קוראים עוז לוי. הגעת לאחד האגפים במשרד החינוך, אבל לצורך העניין כן. אני מדבר עם מירי סער? כן, מי אתה מחפש בדיוק? אני קובי עוז, אני פעיל בסמנל ידע ציבורי. אוקיי, זה לא כל כך עונה על השאלה שלי, אבל בסדר. הסדנה למה? הסדנה לידע ציבורי. אוקיי. זו עמותה שקוראת להנגשה של ידע ששייך לציבור. כאמור, אני עדיין לא מבינה מה... איך הגעת אליי ומה הקשר, אבל תסביר, כן. את באגף הבחינות של משרד החינוך, איך אני מצדק? כן, כן, כאילו מוזר לי שהגעת אליי, בסדר, אוקיי. פשוט ראיתי את האנשים ואת מספר הטלפון באתר של משרד החינוך. את המספר הישיר שלי, אוקיי, אני מכן את זה. אני, אז... רציתי לבקש, אם יש לך פנאי, אני... אין לי הרבה פנאי, אתה יודע שאנחנו קצת עמוסים עכשיו עם הפיתורים של גדעון סער והכניסה של השר החדש, אבל נגיד. טוב. רציתי לבקש, אם יש לך במקרה את הנתונים של מספר הניגשים לבגרויות בכל מקצוע בשנים האחרונות? תן לי לקצר לך את התהליך ואני אגיד לך שלא, אני יותר בתחום של מדיניות, זה נשמע קצת... כמו משהו שאתה צריך כנראה מהדובר. ניסית לדבר עם המשרד שלו? אני ניסיתי עם מספר גורמים, כל אחד רוצים אותי לגורם אחר, ולא... ממה שאני הבנתי, את קשורה לנושא של אגף הבחינות, ולך יש לנו... אני קשורה, אבל אני יותר מבחינת מדיניות. ניסית לחפש אולי באתר שלנו? אתה גם לא כל כך עובד, למה? אקספלורר זה אחלה דפדפן. יש לינוקס. אני לא כל כך יודעת מה זה, אבל זה בסדר. תתקין אקספלורר. טוב, אפשר להשאיר לך את המייל שלי ואולי משהו להשתנה? תראה, המחשב אצלי זה רק מייל פנימי, אבל אתה יכול אולי... בסדר, תשאיר לי, אני אתן למזכירה והיא תרשום את זה אצלי, ותכין לי תזכורת לפני אליך, אם נדע למי להפנות אותך. טוב, אז זה עוז לוי בג'ינל. אוקיי. זה או כמו אורגנית, זה כמו זרמובי. לוי, שטרודל, ג'ימייל, נקודה. אוקיי? בסדר, בסדר. אין בעיה. אוקיי. טוב, תודה רבה, כבר עצר. אין בעיה. שמחנו לראות. הלו? היי, מה איתך? מי? אתה נשמע קצת מופתע שאני מתקשרת אליך. לא, בסדר. מה נשמע? אני בסדר, למרות שיש איזו בעיונת קטנה שחשבתי שאולי אתה הבן אדם המתאים לפנות אליו. פשוט?
לפי מה שאני זוכרת, אתה פועל בסדנה לידע ציבורי, אתה מהמייסדים, יש רק ארגון אחד עם השם הזה. כן. אוקיי, אז עכשיו שבידיתי את זה, אז אני אוכל קצת להתקדם הלאה עם הסכוניה שלי. לפני רבע שעה בערך, התקשר אליי מישהו בשם עוז לוי, אין לי מושג איך הוא השיג את המספר שלי, ואמר לי שהוא מתאמכם, הוא רצה כל מיני נתונים, השם הזה מוכר לך באיפשהו? מצלצל לי משהו, אני חושב שהוא מתנדב חדש, אולי פגשתי אותו פעם, רצים לי פעם עליי. טוב, מעניין, אבל אני חושב ארגון קצת יותר קטן, אבל אוקיי. אז אני אברר. כן, לא, כי הבחור הזה הוא רצה כל מיני נתונים, שדבר ראשון, בדרך כלל הם לא נמצאים בידי, אבל באופן כללי אתה יודע שנתונים שאני עוסקת בהם הם נושא רגיש ומאוד מאוד חשוב שהם יישארו בידיים הנכונות. את רוצה שאני אומר לך מי הנושא? אם אתה מציע, אני לא אתנגד. אוקיי, הבנתי. על הכיפה. אוקיי, בסדר, אז נדבר אחר כך. אוקיי, דש. טוב, אני סומכת על זה. שלום. שלום. אתה גרפי. גרפי. גרפי אשכנזי. כן, קראתי בשרשורים במיילים, אתה מהמייסדים של הסדנה. נכון. וואו. אמרתי לך, תשבז, זה. אתה חדש? אני חדש, כן, אני רק שמעתי על הסדנה שבוע שעבר וקראתי יש מפגש פתוח במשרדים של גוגל וחקורתי, אז היה פירות את זה ותשמע, כבר מפגש שני או שלישי וזה כן, כיף לבוא לדבר הזה, מגיע מרחוק אבל זה שווה אחלה, יופי, יופי, אנחנו מאוד שמחים על כל בן אדם חדש, להצטרף, מעולה, מעולה כן ובמה אתה מתעניין? אני מתעניין מאוד בחינוך זה הפרק שאני מגיע ממנו ונורא נורא מתפרן, יש נתונים שלדעתי חשוב מאוד, אולי הם לא כל כך שמעניינים זה, אבל הם מאוד מאוד חשוב שהציבור ידע כמו מה? נגיד, כמה תלמידים ניגשים לכל מקצוע בבגרות כל שנה? אם אפשר לפלח את זה, זה היה לפי מגזרים, לפי מקומות בארץ למה זה נראה לך מעניין? תשמע, זה אחד מה... אבל תוצר, תוצר של מערכת החינוך, מה, עם איזה בוגרים יוצאים, איזה סוג בוגרת של מערכת החינוך שלנו. אם אתה מתעסק בחינוך, אתה לא חושב שיש דברים יותר מעניינים, כמו לדוגמה תקציבים לחינוך הממלכתי לעומת החרדי, כמו, לא יודע, יש הרבה דברים הרבה יותר מעניינים. אני לא חולק עליך, זה גם חשוב, זה חשוב שאנחנו נדע כמה... זה אולי חשוב, אבל לא כל כך מעניין, אתה יודע, אתה אולי חדש, אבל כבר יש לי קצת ניסיון, ואני, מה לעשות, אני התנסיתי בזה שדברים שנראים לנו מאוד מאוד חשובים, הציבור זה לא מעניין אותו. אז אנחנו בכל זאת צריכים גם לחשוב מה מעניין, לא רק מה חשוב. אני חושב שהדבר הזה בקלות יכול לקבל עמוד פנימים כלומר. תנסה להסביר לי מה חשוב בזה. בעצם עם איזה ידע המוכרים של מערכת חינוך בישראל יוצאים לעולם ואיזה מקצועות יכולים לעסוק. זה בעצם הדעת לתפקוד של מערכת החינוך שלנו. בעיניי זה נורא חשוב. אוקיי, ומה אתה מתכוון, איך אתה מתכוון להתקדם מן הנושא? אני כבר הרמתי כמה טלפונים על זה. אוקיי. דיברתי כמה גורמים במערכת החינוך. יש אחת יפה, לא, מירי סער. אוקיי. והיא, דיברתי איתה לפני כמה ימים, שאלתי לה מה, אמרתי אולי משהו משתנה, וזה, ותבוא חזרה אלייך. וזו וזה, הייתה שיחה מאוד קשה. מאוד קשה. העולם לא... היה שם צעקות, היה שם קרדות,
יש להגיד במזרח במדינה, ובמזרח משרד החינוך. יש שם הכללות, כדי להרפי. אני התקשרתי, עוז מהסנאריה הציבורי, וזה, טוב, זה ממש מפתיע. לא שאני מכיר אותה, אבל אני... בכל זאת מפתיע אותי קצת. משרד ממשלתי, כן. לא, זה אנחנו... רק אמרתי, הסנאר ידע ציבורי, ציבורי ישר, כל הדורות האדומות, כל המגננות, וזה, ולא, ו... מאוד, נתקה לי בפרצות, לא... תסלח לי שנייה, אוקיי? כן. שלי עם משרד האוצר, ברור שאני לא אקלה לזה ארכי פארכי מהרחוב, שאין לי מושג מה הוא מדבר ומה הוא מספר ולמי ואיזה שם הוא יוצר לי להתקרב ולאנשים. לא היה ולא נברא. לא למיטב זיכרוני, אני די בטוחה שלא הבנתי את ההקראה בעצם. טוב, תודה. יאללה. סליחה להפרעה. לא, זה בסדר. מור. אחרי מתנדבים. הנה מור. ארז לוי, מוכר לך השם הזה? עוז לוי. לא. איזה תעשו? מה? איזה תעשו? חינוך. יש עוד חינוך? איזה אנשים יש בלבוד שלנו? שתי חזיתות וכמה בעיות. אני רק אומר כבר בהתחלה שהמטרה שלנו זה לא להשפריץ כאן את הדם, אלא להפך. המטרה שלנו זה להגיע לפתרון הכי טוב, הכי נכון. כן. שלכאורה שני אנשים שהם שני הצדדים של המתרס הם בעצם קרובי משפחה. וזו הנקודה המעניינת, כי כל אחד מהמשתתפים האחרים בא עם איזה דעות מוקדמות לגבי איך נראה הצד השני. יש תד ממש נהדר על זה, קורא לזה תסמונת הסיפור היחיד. זאת אומרת, לברת סער היה ברור ש... כל מישהו שניגש אליי מבקש נתונים, הוא רק רוצה לעצבן, תוטיז, הוא לא רציני, הוא לא יודע מה לעשות, הוא איזה ארכי פארכי מהרחוב. לחילופין לצד השני, כאילו אני יכולה גם יהיה סיטואציה שבה הוא באמת חושב שקיללו אותו, זאת אומרת, לא סיטואציה שהוא יודע שהוא משקר, אלא סיטואציה שהוא... וזה ברור לו שמשרד ממשלתי לא יש שם אף אחד שירצה לו לעזור, שהם רק
אנטי ונגד וזה, וכל אחד בא עם הסיפור היחיד הזה, וכמובן, אם זו האופציה היחידה, אז זאת האופציה היחידה. והקטע הזה שדווקא הם קשורים, זה כאילו קצת... מה אנחנו עושים עכשיו? זה תיאטרון. זה כאילו שובר את הסיפור, וזה מציע עוד סיפור. איך אנחנו ממשיכים את הסיפור? אנחנו ממשיכים את הסיפור. אנחנו אומרים למור שהיא לא עושה עבודה טובה. מור אומר לעשות חברות המוזגן. כן, זה עבודה טובה. לא עושה עבודה טובה. אני הייתי, כלומר, בתור הקאפ, בתור רפי, שהוא איזשהו גשר. מצד אחד הוא מייצג את העולם של הסדנה, מצד שני הוא הכיס של... גברת שער הכבדת, פשוט לגרום להם לחשוב על סיפור אחר. על מה יכול היה לקרוא שם שעולה בפני אחד עם איך שהבן אדם שלי התנהג, אבל הוא לא הפרשנות הטריוויאלית שלנו. בניסיון שלי, ברגע שיש לך שתי הסברים, לא משנה אם אחד קלוש מאוד, אתה כבר לא מתעצבן. מה את רוצה לראות עכשיו על הבמה? אני רוצה לראות שאתה מדבר עם עוז. עם עוז. ומראה לו שמשרד החינוך הוא לא בהכרח... שנייה, זה הסתיים בזה שהוא מסתכל על הפלאפון שלי שבסך הדעת השארתי אותו על השולחן, ורואה שאני דיברתי עכשיו כרגע עם מיריסר. אני חוזר לשולחן ו... והוא מתעמת איתך על זה. אוקיי. ואני מסביר לו שהיא גיסתי. כן, אבל אני הייתי רוצה לראות שאתה תצליח לשבור לו את הסיפור. רגע, אפשר להציע, אני רוצה להציע אלטרנטיבה לתפקיד שלך מלכתחילה. אוקיי. אני חושב שאחד מהדברים שהמובילים של הסדנה עושים, זה דווקא לא לפשר, אלא לחמם. זאת אומרת, על הטלפון של מירי, בדמיוני, מישהו בדמיוני היה עולה לה, כן, חבורה של פסיכופטים יש פה, אז בואי נשב ונראה איזה מידע את כן יכולה להוציא ואני אנסה להרגיע אותם. ובשיחה עם זה, הוא היה אומר, מה עזוב, היא גיסתי והיא פסיכית לגמרי, תמשיך להציק לה, ובהצלחה, כי אני לא מצליח להוציא ממנה כלום. וחלק גדול ממה שהסדנה, אני חושב, עושה, זה דווקא לייצר את הדיאלוג, לא לנסות להרגיע ולעשות שקט, אנחנו גם לא ארגון ממש, אנחנו אנטי-ארגון. אז במידה מסוימת זה דווקא, מה שנקרא, להגביר את האש מתחת לקדרה, שהכל ימשיך להתערבב. ולפעמים זה מצליח, זאת אומרת, מיקי איתן דיבר בבוקר על איך דווקא האמירה שהלכה מול משרד האוצר ואמרה, אנחנו ניקח את הקבצי PDF ונייצר את המידע בעצמנו, היא זאת שגרמה להם לשתף פעולה. עכשיו, זה נעשה, הטכניקה זה בלי כללות ובלי זה, אבל בהחלט השיתוף פעולה הוא אחד האמצעים... השיתוף פעולה הוא אחד האמצעים והוא לא משהו שנתון מלכתחילה, בוא קודם כל נלחץ ידיים, נחליט שאנחנו עובדים ביחד ואז נסכים על כל דבר, אלא... כל אחד עושה את שלו, ו... אתה רוצה להחליף אותי? מה? עכשיו? כן, תהיה רפה. בוא נראה קודם כל את השיחה עם מירי, עוד פעם. אוקיי. אתה מתקשר אליה אחרי השיחה עם עוז, כי עוז אמר שהוא כאילו גם. אוקיי. אוקיי? ואחר כך נדבר איתו. אוקיי. אני לא שכחתי. אבל אני רוצה לבדוק את האופציה, ונראה לאן אני מגלגל את זה. חסם קצרי, אבל זה לא עובד עם חסם ארוכי. היי, מירי. היי, מתגעגע לי כבר. כן, כל הזמן. זה עוזר לדבר עם אחותך, אז עדיף איתך. אני מתייחס לזה בתור מחמן. כן, אף אחד לא מפילה למתנות של ללכת ותביא ואת זה, שכנה. מי, דיברתי עם העוז הזה. וואלה, מגילה שזה שלא הכרתי בך, כלומר שיצאת עליו, זה הכל, בלגנים. אני נראית לך אחת שצועקת, כלומר, מדי פעם אתה יודע על ה... אולי אתה מצא לי את הכפתורים הנכונים. יכול להיות, תראה, הוא... נשמע מישהו שלא מאוד בקיא בפרטים, הגיע אליי במקרה, לא כל כך הבנתי את הכיוון שלו, ניסיתי להפנות אותו לכל מיני גורמים, אבל הוא לא רואה את התועלת בשירות שהצעתי לו. זה תסכול קל, אתה יודע. טוב, תראי, אני אנסה לראות מה יכול להרגיע אותו, אתה יודע, בסוף יש פה מתנדבים, ואם הוא ירגיש שאנחנו לא עוזרים לו, הוא ילך ויעשה את זה עם התנועה לחופש המידע.
אז לפני שאנחנו הולכים לבג"ץ, אולי נעשה איזה פגישה ונראה מה בכל זאת אפשר להוציא? אני ואתה? אני אביא אותו ואני אשלח את מור. זה מפריע נראה לי פנוי. נארגן איזה משלחת. אתה יודע, הלו"ז שלי עכשיו קצת עמוס עם השר החדש שיושב לי על הראש, אבל נראה אם אפשר לארגן איזה משהו. טוב, את המספר שלך הוא יודע, מחליפה את המספר הזה, אל תדאג. טוב, עוד ניפגש את. ביי. ושיחה עם הוא. איפה עוד? אתה כבר יודע שהוא דיבר עם... אני מזכיר לכם שבכל רגע אתם יכולים להרים את היד ולעצור ולשנות כיוון. לא תשמע. תשמע, אני עדיין זה... השיחה עם מירי, אתה יודע... נרעש. נרעש. תשמע, תראה, בסוף כולם אנשים טובים. כן. אבל כל אחד עם האינטרסים שלו. אני מכיר את הגבר, דווקא כבן אדם היא בן אדם טוב. זה טוב, כנראה הצלחת להדליק בצד איזה משהו, וזה אומר שנגעת במשהו. איזה מידע חיפשת? רציתי זה, כמה תלמידים מסיימים ניגשים לכל הבגרות, כל שנה. לפי מגזרים, אם אפשר, לפי מקומות בארץ. טוב, תשמע, אני באמת לא יודע למה זה מעניין, אבל אם היא מנסה להסתיר את זה, אז כנראה שיש לנו משהו. בואו ננסה לחשוב איפה עוד אפשר להשיג את המידע הזה. אולי לעשות אותו מהבתי ספר, אולי סטודנטים, אולי תלמידים ישימו את הציונים שלהם. אז בואו ננסה לחשוב איזה crowd sourcing כזה. זה בטח ילחיץ אותה קצת. ואז נראה. אני אעשה לארגן איזו פגישה, גם נשתה כוס קפה ונרגע, וגם נראה איזה מידע אפשר להוציא ממנו. טוב, מתי מתאים? לא יודע, אני צריך לדבר איתה, זו פגישה איתה. אבל בואו ננסה לחשוב על זה. תראה, בסוף אנחנו מנסים פה לייצר פרויקט. אני רוצה אנשים שיובילו אותנו, זה אחלה, אני אוהב את ההתלהבות שלך. יש לנו איזה נועל יצירת חשמביר. אבל תקרא אותו פה, דבר עם אחר, אני רוצה להגיד איתך איזה קבוצה, ודבר עם שבוע הבא. תודה. איך אנחנו ממשיכים את העניין? בירה! פברנו את הבעיה? עוד אין לנו את המידע, כן? לא, אבל זה הפגישה איתה. כן, מה? אני פגש איתה? איתה. את? בתור? בתור אני. בתור את. אוקיי, מה את רוצה? למה את חושבת שאת תצליחי יותר מאשר... גיס? אני לא אצליח. אבל יש לי סצנה אחרת. תגידי קודם. לא, תן לה את ההזדמנות שנהיה מופתעים גש, לא סבלת את עצמי. בסדר. את רוצה לגשת... אני רוצה להזמין אותה. את הולכת אליה למשרד? את הולכת אליה למשרד? אוקיי. לא חייבת להיות לך סכנית. כן, אפשר... לא, הוא אמר שזה לא יכול להיות יהדות הסכנית. לא, אבל מישהו אחר לי עושה לך את זה. אז מירי נפגש בחתונה של גולי, כן? בסדר? נו. בשירותים. זה לא נשמע ממלכתי במיוחד, אבל נגיד, כן, כן. תגידי, את ראית בעיתונים את הנתונים על נגשים לבחינות הבגרות? בטח שראיתי, זה בתיק עיתונות שנותנים לי כל יום. כמה אחוזים זה בתל אביב? בצפון או בדרום? תל אביב רבתי. תשאלי את המזכירה שלי, היא זוכרת את זה בעל פה. אני יותר ראש גדול. תגידי, נראה לך אפשר להעלות את האחוזים בתל אביב? אפשר, אבל אז זו השאלה לגבי האיכות של הבחינות. אבל כל דבר אפשרי. אני חושבת שאנשים בארץ יודעים מה אחוזי הצלחה במקומות שונים, אפילו שזה מתפרסם בעיתונות ובתקשורת. נראה לי שבאופן כללי די יודעים מי שזה מעניין אותו, את יודעת. תגידי, זה נראה לך סוד מדינה? עובדה שיש נתונים בעיתון, זה לא תמיד הנתונים הכי מדויקים.
אבל אנשים מסתפקים בזה, אז למה לנער את הסירה? יכול להיות שאם יותר אנשים ידעו כמה ניגשים לבגרות, מה אחוז ההצלחה, זה ישנה משהו? תראי, כשאת מעמיסה לאנשים יותר מדי מידע, אז אחר כך קשה להם להגיע להחלטות, ואז הם יראו שבעיר מסוימת יש יותר אחוזים, אז המחירי נדלן יעלו שם, ואז לכי תצאי מזה. יכול להיות שאם אנשים, תארי לעצמך, כל האנשים ידעו אחוזי הצלחה ובגרות, אולי זה יעלה את אחוז ההצלחה? טוב, תראי, השאלה מראש אם האנשים התעניינו בכלל במספרים האלה, גם, את יודעת, האחוזים קצת נמוכים, אז השאלה כמה מהם עשו אחוזים גבוהים, עשו הרבה יחידות במתמטיקה. את יכולה לדמיין את עצמך, מירי סער, פקידה בכירה במערכת החינוך בישראל, תורמת לשינוי מציאות. שיותר תלמידים במדינת ישראל פתאום יצליחו בבגרות. תראי, מניסיון העבר... שנייה, לפני שאת עונה, כן? אני רוצה להיות מריסר. רגע, קרובה משפחה של מישהו שקרות. בואי, נחזור פה לקוק בשירותים. אבל את לא היית פחות. במרכז הארצי לבחינות והערכה או ברמה. ואז יהיה, אם יהיה דגע. אני לא כל כך רחוקה משם דרך אגב. יש לי כמה תארים. נו מצוין, אז את מכירה, את יודעת. אז בואו תשבי בצוות פיתוח בוועדת היגוי, נזמין אותך. הישיבות של ועדת היגוי פתוחות. תגידי מה שיש לך להגיד. ואז נוכל לחשוב עליו בצורה רצינית. ולגבי הנתונים עצמם, היית רוצה... זה סתם נפנופי ידיים, מה את רוצה? לא, היית רוצה שעוד אנשים שאין להם תואר ראשון, שאין להם תואר שני,
שגמרו שיטות מחקר בציון מעבר בקושי. אז הם לא יכולים להבין. לא, היית רוצה שהם יבינו? בטח שהייתי רוצה, אבל הם צריכים ללמוד המון בשביל שהם יבינו. ולמשל, אם אני פעילה בסדנה לידע ציבורי, ואני רוצה לעזור לאנשים האלה להבין, ולא שהם יקבלו את הדיווחים העיתונאיים המסלפים, הלא נכונים, הלא בהירים, מה אני יכולה לעשות? תראי, אני מאוד הייתי רוצה שזה יקרה, אבל מה שקורה אצלנו זה שכל פעם שאני מעלה את הנושאים האלה, אז שולחים אותי לדובר. לא מרשים לי לדבר בצדה. אבל לא מרשים לי, למה אתה צריך לדבר? כואב, זה דם רבים, כואב, נשמע. שולחים אותי לדובר. הדובר בכלל לא מסוגל לתקשר את מה שאני אומרת, כי הוא בעצמו לא יודע על מה אני מדברת. הוא למד באוניברסיטה משפטים. עכשיו, מה לומדים? לא לומדים סטטיסטיקה. הוא לא מבין. הוא מוציא הודעה מעוותת לעיתונאים, שהם כאילו במחילה. לא מבינים על מה הוא מדבר, ואני תמיד יצאת רע. תמיד אבל. ואני לא בן אדם רע, את יודעת? בגודם דרגה שלישית של בעלי. טוב, נראה לי שמה שאת אומרת, כאילו יש פה בעיה, צריך פה לפתח, יש פה בעיה, כי זה בעצם הבעיה שלך ושלי ביחד, זה בעצם הדובר. זה בעצם יש לך שם. תראי, הבעיה שלנו. אז מה, אם אני מנסה להיות חיובית, וזה קשה לי. אולי נחשוב על מנגנון, אני לא יכולה להגיד אלטרנטיב, תראי, פטרו אותי. אני לא יכולה לייצר משהו שהוא מחוץ, שהוא לעומתי, לארגון שאני עובדת בו. אני חייבת למצוא את הדרך לעשות שיתוף פעולה. הדלפה. אני לא יכולה להדליף, כי אני הבן אדם שעושה את המבחן. ואם אני אדליף את הנתונים, אם אני אתן לך את הנתונים כמו שאת מבקשת ממני, אז איתו שאני... וגם אני לא יכולה לסמוך עליי, כמו שאני, אנחנו משפחה, אני סומכת עליך מאוד, ואני יודעת שאתה תביני אותך. את צריכה את העזרה שלי כדי להגיד. בעצם מה שאת אומרת, שהדובר, שלא איתנו כאן עכשיו, הוא גורם לציבור שלהם לקבל מידע לא נכון, או להבין לא נכון את המידע. תראי, תכלס זה המנכ"ל. עכשיו שנייה? כן. אני מתנה את זה בראש, אני לא משתתף שם. במה? אני אתן לך... בתנאי שלא תצטרך לעבוד במה. אני אמרתי, אני לא מכריח אף אחד, כן. אני חושב שזה הזמן והמקום לתת כבוד למנכ"ל שהוא אזרח כבוד במדינת ישראל, והוא היוזם של הפרויקט של חשיפת הידע לציבור. הוא באמת זכאי להרבה שבחים, נכון? כלומר, נלך למנכ"ל, נראה את זה. המנכ"ל שני. ודאי, בחור שבטוח ישמח לעזור לדמוקרטיה. אנחנו עוצרים. המנכ"ל שני הוא שם. נקרה. אבל זה רק נקרה. לא, לא מדברים על רמה. אני דוגעה אבל אחר. שתפו אותנו? אני מדברת על החיים שלי, על החיים הקודמים שלי. והמנכ״ל הוא בן אדם מאוד טוב בדיוק כמוני, גם אני בן אדם מאוד טוב, ואני רוצה שהציבור יבין, אבל אנחנו נתונים ללחצים פוליטיים. מי מקבל אחר? מה זאת אומרת? אתה מדבר על מנכ״ל משרד החינוך. האמת היא, אני פתאום חושב על השר. הארגון שלי שמייצג... לא, אני כבר חושב על השר. האמת היא, עכשיו יש לך בשר הזאת. כן. אנחנו עכשיו במשרד החינוך? אז אני, אם אני עכשיו במשרד החינוך, אני גורם מבצע. אמרו לי לעשות מבחן כזה. אני עושה אותה כי אמרו לי, והחומר שבתוך המבחן הוא חומר שאמרו לי שיהיה בתוכה. וכשאני באה לממונים עליי ואני אומרת, זה לא חומר מייצג, לא כולם לומדים אותו, הציון הזה הוא לא משקף את הידע של התלמיד. אז אומרים לי, נכון, את מאוד צודקת, איך אמרו, יש נוהל, פרויקט חשמבירים. להקמת חשמדיר במשרד החינוך. לכי, תעשי. מה זה? חשמביר? חשמביר זה אביר חשמלי. חשמל, אביר. וזה מה שאנחנו עושים בסדנה, אנחנו מייצרים חשמדירים. במקום פרויקט. אני עוד לא הבנתי מה ההצעה שלך. ההצעה שלי זה שצריך ללכת למקבל ההחלטות הרלוונטי. לתת לו את זה. השיחה הייתה... היא תעזור, היא חשובה, אין לה סמכות, אבל היא תפנה אותנו למקבלי החלטות
ואז הולכים למקבלי החלטות הרלוונטיים, תמיד אני צריך לדעת מי מקבל החלטות הרלוונטי, לתת לו את המקום ואת הכבוד ואת ההוקרה ותמיד את הטייטל בכותרת של שיתוף משרד החינוך. מה, צריך לקרוא את החינוך? לא רוצה אבל. אתה תהיה. לא, אני רוצה את הכיסא שלך. מה, מפחדים ממני גם יותר? הבעיה אגב שהאירופאים אין לקבל החלטות. כלומר? ההוא תלוי בזה, זה תלוי בזה, זה תלוי בזה. אין לך איזה בן אדם דיקטטור נאור שיכול, שבאמת יש לו את כל הכוח. מה, לסרב? מה? אתה יודע מי מחליט, היועץ המשפטי. אה, אז היועץ המשפטי מצליח לעצור. היועץ המשפטי מצליח לעצור. זה כבר זה. שר החינוך לא יכול להחליט אם הוא רוצה לפרסם נתון כזה או אחר? להחליט הוא יכול, לבצע הוא. תסתכלו על... לא, זה תלוי בה. זה תלוי בה. תסתכל על כל אישוק, זה השר החליט. בסדר, עכשיו יש כמה... לא השר ולא המנכ״ל ולא זה. היא זאת שמחליטה, היא זאת שגם אם תהיה החלטת שר, היא יכולה לגרום לך שהיא לא תתבצע. לא, לא. סליחה, אני אתקן את עצמי. כולם יכולים להחליט לעצור את הדבר. כל אחד, השרשרת היא כזאת מורכבת, שכל אחד יכול להיות לעצור. אני הבנתי, אני חייב להזכיר בשלב הזה, אני חייב להזכיר, אנחנו בהצגה, וההצגה נועדה להיות חזרה למציאות. זאת אומרת, אנחנו רוצים לראות עכשיו מה אנחנו עושים מחר בבוקר. סליחה, זה שבת, יום ראשון בבוקר. אפשר להגיד היפותטית, נניח שהשר נתן את ההנחיה שאפשר לשחרר את המידע, והשיחה הזאת נערכת כשאפשר לשחרר אותה, לא כש... כי אז אנחנו... איך הגענו לזה? כי הבעיה היא שטענו שבעצם היא לא הסמכות לשחרר את המידע. אנחנו רוצים שהשר יחליט. איך אנחנו מגיעים לזה? אז אני יכולה לממש פה את הפנטזיה שתמיד הייתה לי. תודה לך איתו. שנייה, אני רואה. לא, לא, לא. אני אגיד לך מה את יכולה לעשות. אבל זה לא בא ממך. אני יכולה לעשות משהו שהוא באמת. תראי, לחץ ציבורי. אנשים לא מבינים את הכוח שיש להם. אנחנו פה משתימים במכנסיים, כל פעם שסטודנט שולח מכתב. כל פעם ש... זה מפ... כל המערכת מתיישרת, וההחלטות הן תמיד, תמיד, לפי מה שהסטודנט ביקש. אני לא יכולה ללכת לסטודנטים ולהגיד, או סליחה, לתלמידים. אני לא יכולה ללכת לתלמידים או להורים של תלמידים, עם התפקיד שלי, עם הטייטל שלי, ולהגיד להם, תמחו. או תשלחו מכתב. אבל את יכולה. תראי, אבל קודם... אוקיי, אני חייב לעצור כי הייתה פה הצעה. הבנו את המסר. מצוין. כן. האמת שהתגובות שלו הבינתי את המגיעים. אוקיי. זה אומר שצריך מחלקת הפגנות בסדנה? יש. אני לא חייב להיות חלק מהסדנה. זה נוח, זה נוח, זה נוח, זה נוח, אתה אומר, איך זה נקרא, הצבעה מדינית, הצבעה צבעית? אני אסביר, כשיש לך אבי והיא מופשטת, תשחררו את המתנים, אז יודעים לעדוף את זה. אבל כשיש לי סטודנט... או עמותה שמתעסקת בנושא. לא, כשיש לי מישהו שכותב לי, השאלה, שאלה מספר 23 בנוסח של המבחן שהוא עבר ביולי, יש בה טעות? כולם עומדים על הרגליים, יש היסטריה רבתי, ואם הסטודנט בא ואומר, המבחן הזה לא מייצג את החומר, אז אני חייבת להשתתף. כל מקבלי החלטות מתיישרות. אי אפשר להתווכח עם הציבור. אני מניסיוני אישי, ואין לי, אני לא קבוצת לחץ, ואני לא פוליטיקאית. ולא צריך להתחיל לחפש מי מפעיל אותי בקרן החדשה לממנת. כשאני בן אדם אותנטי שיש לי בעיה, זה המערכת מתיישבת. למה? כי זה מייצג את הציבור שלך. זה מייצג את הציבור האמיתי. לא, עושים את הציבור. אתה לא חייב להיות שבאמת. אני יודעת שאני משרת את הציבור. אבל רגע, אני רוצה לשאול אותך. שנייה, שנייה. אתה רצית להציע הצעה, כן. אני יכול לבוא בתור נציג של הסדנה, אני לפני זה יצרתי פעולה. יצרתי שיתוף פעולה. שנייה, אני אביא קפה? בסדר. שנייה, אני מכינה ונבא.
ואז אני הולכת, ולוקח לי 10 דקות, כי יצאתי במסדרון, דיברת עם כמה אנשים, וישבתי בבית, וחזרתי עם הקפה, ושפכתי אותו עליך, ואחרי אחד מחדש. גם קפה חול שלו שלי. כן, אלון, איך אני יכולה לדבר? רק אני שתיכן לפתוח את הברה של מטפטפ על הסיפור. כן. אני רוצה לספר לך על... אתה נראה לי מה זה מוכר. איזה חמוד הוא. אני מספרה איך אני גורם טובים. נכון, אנחנו תורי משפחה. אני יודע. כן. איזי. נכון. כן. התחלנו שיתוף פעולה עם גוף של שיתוף ממשל בממשלה. לא, לא מכירה. יש שיתוף כזאת, יש כזאת ממשלה. שנייה, אני מכירה את הממשלה. מי זה? אולי מכירה, מי אנשים? אני לא יודע. אז רגע, איזה שיתוף פעולה יש לך איתם? השיתוף פעולה פחות מעניין, מה שמעניין זה שקצת מגורר. אותי זה דווקא כן מעניין, כי אני חושב שאני יכולה לברר אומר את זה. אוקיי, חשוב לי לדעת, כי אני לא יכולה לדבר איתך לפני שאני יודעת מי דיברתי. לכן רציתי לשתף כך שיצרנו בעצם כנס שיתוף פעולה לעשות בקרוב, שבאתי מפרסים כספיים, ואות הוקרה לכל מיני גופים ששחררו מידע ציבורי. נהדר. זה מאוד חשוב מידע ציבורי. עוז לבי, שיש לך מידע שהוא ממש חשוב. עוז לבי, אני לא מכירה, אבל מידע ציבורי זה מאוד מאוד חשוב, אני מאמינה בזה. כן. נגיד, מישהו מהמסעים... איזה פרסים? מי מילים אותה על הפרסים? אתה משחקה, עוז לב. עוז לב. השיפוט שדיברת עליה, שיש לכם שיתוף פעולה. משרד השיתוף הציבור. המשרד השיתוף. רגע, זה של הממשלה? השקעת ראש הממשלה. הממשלה של כולם. אז מה זה משנה בקשש? יש להם כסף טוב, יש להם... אז מה זה מימון ממשלתי? 20,000 שקל, מימון ממשלתי. אז אני חייבת לדעת אם היא דיברה זאת. אני חייבת לדעת אם היא דיברה זאת. אבל אני רוצה, יש פה טופס, אתה שומביר גימל, שקרים שלוש. אם אתם מעניין לשחריר את המידע הזה, בטח, אני בסיפה, איזה מידע שצריך? מה שעושה את זה, זה תוך של תאומי הבגרות לפי אזורים, שהוא אמר שיש לך מידע זה, ואת כמובן יכול להיות מומדת לה... אין שום בעיה. אני גם אולי... לא, אתה יודע מה אני הולך לעשות לו. דיסקונקיר, אוקיי, איפה יש פה דיסקונקיר? לא, אני לא יכולה עכשיו. שנייה, לא, אני לא יודעת את זה. תראה, זה ככה. שושה, תחת בדסק. לא, מה פתאום. הנתונים של הבגרויות... לא, הם לא פדיאטים. כן, אנחנו צריכים... עכשיו הם מועברים. יש לנו צוות הערכה. צוות הערכה מתכנס בעוד חודש. תהיה להם סדנה. אחרי הסדנה, הם התחילו להעלה. כשהם יסתגעו את הערכה, למה אתה צוחץ לבד? זה תהליך מאוד. אנשים מקצועיים, אבל איך הייתם ציונים הוגנים? ההוגנות זה דבר מאוד חשוב. אם הציונים של השנה הקודמת, הם כבר בטח מוכנים, לא? כן, אנחנו נעלה אותם ב... אוקיי, שנייה, זה נהדר, אבל יש פה... מה שקטן לאלון, לזכור שהיא משפחה. זה שיחה בין זרים. לא, זה זרים, זה לא משפחה. הוא לא משפחה שלי. מה זה קרה? רק אליי, בגלל שזה משפחה שלי. מפחדים מהצל של עצמם, ולא מסוגלים להוביל תהליכים. טופס
שלוש, את יכולה לשחרר את המידע. אבל ברור לך שאני לא יכולה לעשות את זה. אני יכולה לתת לך רוד, לא רוד אתה, אני יכולה לתת לך ארקוב, זהו. אתה תקבל מידע שאתה לא יכול להשתמש בו. אנחנו משפחה, אני אומרת לך באמת, זה מה שאני יכולה לתת לך. הרי בשביל שתוכל להשתמש בסדנה, בידע ציבורי, כמו שהסברת לי, איך היא עובדת, אתה חייב לעבור איזה תהליך של תיווך, אתה צריך להסביר. אנשים לא יכולים להשתמש במידע הזה, הם לא חסבירו. זה בעיה כי יש תחרות, לא זוכר, לא יכול להכנס אם זה לא מידע גולמי. צריך להיות גם עדכני. סבבה, בוא, תביא. איפה חוקים? ערכן. ערכן? אוקיי, אני רוצה רגע, כי אנחנו קצת מוגבלים בזמן, תודה רבה. אני רוצה לשנות כיוון להערה הראשונה שהייתה, שלך. ואני רוצה לנסות עוד פעם להיכנס לתוך הדינמיקה, בתוך הסדנה, ולבדוק מה שאת הצעת, שרפי יסביר לעוז שהם לא כולם מפלצות. לפני זו, אפשר לתת להרים כבר שהוא לא יסביר. כשעושים את הסרטים הזה, אתה צריך לגרום לצד השני להמציא את הסיפור, אבל אתה נותן לו... אין מצב שאני משחק. לא, את לא משחקת, את לא משחקת, אבל זה היה בדיוק. מה שאת עושה משם, תעשי לי פה, אותו דבר, אותו דבר. אני מבינה בתיאוריה, לא בסדר. לא, אבל אנחנו לא מבינים, זה בסדר, נו. אין מצב, תודה, אבל לא שווה. אז תעשה שיטי של טעמה וישב פה. איפה שאת יושבת, את יכולה לדבר עם עוז? זה מאוד קשה לעשות את הדבר הזה. תנסי, תנסי, תנסי. אתה מחומם על מריסה. רק בגלל שעוז זה אבי, זה פתיד אני אוהבת. שמע, עוז, אני מבין שאתה מאוד ניסה בהתייחסות של הפרט הנכבדה, גם אני הייתי מתעצבן אם אנחנו מתייחסים אליי ככה. אנחנו, זה בדיוק הדברים שאנחנו נלחמים בהם, הגישה הזאת. אבל בכל זאת, אלה אנשים שאנחנו צריכים לעבוד איתם, ואם אנחנו לא נפתח לאנשים כאלה את הראש, אנחנו לא נצליח איך אפשר לקרוא? היא כולה... הסדנה, לא? לא. את יודעת, חיכי לנאבי. את שמעת איך ומה היה שם, אבל את לא שמעת. אוקיי. אתה יכול לחשוב על איזשהו הסבר אחר, לא מתנהגן שיבדה? תראה, אם היא פסיכית, אז היא לא מייצגת את המשרד החינוך, נמצא פקיד אחר ונדבר איתו, יכול להיות שהיא פסיכית, יש שם פסיכית. יש שם טלפון, יש שם. אתה יודע, אני אתנס לאתר כמו שיוצאת את הטלפון שלנו. כל אחד. אז בבקשה, תרים טלפון. יש שם? תיכנס לאתר של הזה ותרים טלפון. אני כבר עשיתי את זה. כולם פסיכים? כולם פסיכים? כולם פסיכים? לא, אבל היא פסיכית. אז אם היא פסיכית, אתה עושה מישהו אחר, היא לא בן אדם חשוב, היא פקיד אחד, היא לא מייצגת. אם היא הברז ואימא שזה והיא פסיכית, אנחנו צריכים, אתה יודע, לעקוף אותה, אחרת אי אפשר להסתדר. מה אנחנו עושים? אני חם על הנושא הזה עכשיו, נצבנה כל הזאת. אני מבין שהיא נצבנה, אבל תפסיק לקחת את זה אישי ותפסיק לקחת את זה לנושא, כי יכול להיות שהיא עצבנית, כי היא לא יודעת מה, הילד שלה הביז אותה. אני על האגו שלי מוכל, זה עכשיו. אני מבינה שאתה מוכל על האגו שלך, אבל השאלה היא זה שהיא עצבנית, וזה שהיא תוקעת דברים, זה משהו נקודתי, כי עצבנו אותה באותו יום, כי בדיוק במחזור, אלף אחת סיבות חרשות שלות על זה, כמו שאתה חושב שהיא יוצרת את הנתונים בכוונה. אולי יש איזה נעשי ניסוי, אולי את תגידי משהו איזה, יום אחר, שעה אחר, משהו כזה. אבל יש להם, שתדעי, יש להם רק שעות קבלה, שעתיים ימי רבי. כל שבועיים, רק אם זה יוצא ביום שלישי, רק אם זה יוצא בתאריך שהוא מכפלה של היסטור ראשוני. אני אגיד לך בדיוק מתי השעה ותטלפון את הנשיא. צריך לגשת עם הרבה סבלנות למקומות האלה. יהיה לי עדף, תגידי אולי, תגידי לי, כי אני לא... אני באמת נסיקי, תאמיני לי, שרון. אני אנסה לראות, אני
אני אנסה להבין קודם כל מה אפשר לעשות, מה היא ספציפית באופן מקרה היא יכולה לעשות. עוד הצעות לגבי אחד הדברים שעלו פה, יש לי נושא שבכלל לא עסקנו בו, זה השיחה בין רפי לרוזה על העניין מה חשוב, מה מעניין. אותי מחריד אם זה שר בגלל שזה נפוטיזם מקרובה של פתאום שר. ככה זה נמצאים שתים. היא לא תרופה, כי הוא בדיוק תותר, והיא עדיין שם. עם קרושתו. או נושא אחר שעלה תוך כדי שאתם רוצים עוד... היה נושא אחד, אבל אני לא יודעת איך לטפל, זה אולי מישהו יהיה רעיון. הרי הסצנה שהתחילה את הכל, היא סצנה שבה עברו מדיבור ענייני לדיבור לא ענייני. זה היה בלבול של מה אני רוצה עם מה אני מרגיש. וברגע שהיא התערבה, היא צעקה עליי, היא לא צעקה עליי, אנחנו בני דודים, אנחנו נהיה שקשור. אני לא יודעת אבל מה לעשות. אבל זה בדיוק מה שעסקנו בו עכשיו כל הזמן. כן, אבל אני לא יודעת איך להציג את זה עכשיו. לא, אני חושבת שכן. אני חושבת שיש עוד נקודה שהיה צריכת אותה פשוט נפלאת. אני מפספסת, אבל נפלאת שיש לי סתם. אותי מעניין איך מישהו... ‫לטפל בדיפלקשן הזה, ‫כשבן אדם לא מדבר לעניין, ‫ואתה צריך להחזיר אותו שוב שוב לסירה, ‫ואתה בעצמך כנראה סובל מהפרעת קשב. ‫אני מסכים שהעניין הזה ‫חשוב מול מעניין בתוך הסדנה הוא חשוב. ‫אוקיי, אוקיי, אז בואו נתפוס רגע ‫את הרגע הזה של השיחה בין רפי לעוז, ‫שעוז חושב שזה מאוד מאוד חשוב, ורפי אומר, אבל זה לא מעניין. כן. אני יאוז. מי שרוצה להמשיך את התפקיד שלי, ש... מה שאומרת זה לא מעניין? עוז אומר, זה חשוב. לא מעניין אותי אם זה מעניין או לא, זה חשוב. ורפי אומר, אבל זה לא מעניין. אולי זה חשוב, אבל זה לא מעניין. אם אני מסתכל על הסיטואציה פה, שאחד הכיוונים שלא תעסקו בהם זה מתבקש לפעות נניח לעיתונות, לדבר על זה. ואז אנחנו נכון שיש פה קונפליקט, כיוון שהוא אמור להשחיר אדם שנמצא בקשרים עם חלק מהחברים שלו. זה אגב סיטואציה שקורית לא מעט. אם אפשר להוציא את הסיפור החוצה, לדבר עם עיתונאי על מה שעשתה, מנכלית, ראש המחלקה לבחירות משרד החינוך, בזמן שהיא קשורה למנכל הארגון. האם אפשר? כן, יש לו קונפליקט. כן, אנחנו גם מציעים להם את הדרך להכיר את הכאב. אולי, נכון, אפשר. אסתי רוצה להגיד משהו. שנייה, תכף, אוקיי? מבקשים פה. אני רוצה לעניין חשוב מעניין, ונדמה לי שאלון רוצה לשחק את... את עוז. את עוז. ואתה את רפי. אני את רפי. ומה שאני רוצה זה שהציבור כאן רגע יפסיק להיות כזה ממס, וכל הזמן יגיד, ייתן לזרוק לי עצות באוזן, איך לגרום לעוז כן לקחת את הפרויקט הזה ולהוביל אותו לפרויקט. לא, הוא... כן לקחת? כן לקחת. אתה נגד, מה זה עכשיו השקל? לא לעשות את זה. פתרנו את הבעיה, הלכנו למקום... האמת היא כאן זה קטע מוצן, כי לפי דעתי, נכון שיש כאן באופן טבעי פרויקטים שיורדים, אני לא חושב שבאופן מוגדר. אבל אני חושב שכן, בסופו של דבר, הסדנה, זה הרוח שאני מרגיש שבאמת קורה, כן אומר, כך, זה מעניין אותך, יש לך גירות, לך תרוץ עם זה. עכשיו אני רוצה לעזור, כלומר... אוקיי, בוא נראה את זה, אתה משכנע אותו שזה מספיק חשוב? אוקיי. הפוך, נכון? אני רפי, נכון? אני רפי, בוא נשאל, באמת יש מצב שמישהו חושב ש... בוא נראה את זה, בוא נראה. שרפי היה... לא, לא, מדובר על פוליטיזציה בתוך... בתוכנו, כאילו... בוא נראה את זה, בוא נראה את זה. יש לי אינטרס להוריד אותו מהפרויקט, לא משנה. לא, אין לי אינטרס, בדיוק אין, כי אני חושב שהעניין הוא... זה מה שהוא שיחק. מה שאני הצלחתי, זה אולי חשוב, אבל זה לא מעניין. חבר'ה, שחקו אותו. שחקו אותה, שחקו אותה. מה זה לא מעניין? טוב, זה הכוח. אני רגע יש לי לקוח על הקונספט, כלומר, אנחנו באים ומנסים, העלינו כאן הרבה מקרים אמיתיים שאנשים שכנראה נפגשו, אני אף אומר, אבל אני שומע את הסיפורים האלה.
עכשיו, לפחות, ואופרי יתקן, ובני היה מתקן אותי, הגישה אומרת, אם יש לך, זה מעניין אותך, התפקיד שלנו לעזור לך. עכשיו, אנחנו יודעים שאחת הבעיות בסדנה היום, זה איך לעזור למישהו שיש לו גירות, נכון, כך נכון? כן לנו. כלומר, הייתי לוקח את זה למקום אחר, למרות שהדרמה זה כן להילחם במערכת, בוא נראה איך אנחנו מושחתים. לא, אני עדיין לא חושב שאנחנו... לפחות לא במודע כאלה מושחתים, זו התפיסה שלי. אוקיי, שנייה, רק אסתי פשוט הייתה לפני זה. אני חושבת להתייחס למה שאמר יפתח פה. אני לא חושבת שאנחנו צריכים לפחד מקונפליקטים כאלה. אני לא חושבת שהעובדה שיש קשרים שמאפשרים לי אולי להגיע למקומות צריך להפריע לי. להפך, אני חושבת שזה טוב. אני הגעתי בזכות הקשרים שלי ולחשוף את זה. אני לא פעילות זה ולנקודות האלה. מה שאנחנו רוצים ואיפה הפחדים שלנו, צריכים להפסיק להגביל אותנו, צריך להגיד, אוקיי, זה מה שיש. ותכנסתי לנקודה אחת פשוט ממש קפיצה לי, ואתה אמרת, זה קונפליקט וזה בעייתי. להפך, אחד הדברים החשובים זה כל הזאת של, זה מה שאנחנו עושים, ככה גם הגענו לזה, וזה מה שאנחנו יכולים לחרסם. לא, אתה מדברת מהסיסמאות, לא מה... שנייה. וזה טוב ככה, כי אני יכול לנצל את הקשיים שלי. עוד. אתה כרגע גילית? אתה כרגע גילית שיבות נערה. אתה נסער. מה? אתם פה ליד השולחן. אתה נסער מזה שהיא חברה עם מי. אם זה יהיה חשוב לעוד אנשים, הם יצטרפו אליך.
אבל אני לא אגיד לך לא לעשות את זה. אני מקסימום אגיד לך, אותי זה לא מעניין. לא, כשאת אומרת, כשאת אומרת, לגייס אנשים דרכי או כסף? לא כסף. כשאת אומרת, אז הקולקטיב צריך לצאת, ועדיין זה לא יהיה. אוקיי. אנחנו עוצרים פה. דברי הדיבויות כדי להתקדם לאן שהוא. מילת הקוד היא קוד פתוח, ואני מאוד מודה לכם בתור צופים, אבל בעיקר לכל אלה שבאו והשתתפו. הם גם מעדיפים להרגיש מתקדמים. נחיות טובה.